הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מתנה יש לי לבני ישראל, אני רוצה שבת שמה, לך והודיעם. לך תודיע להם מה המעלה של שמירת שבת קודש. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בכספת של בורא עולם, שבת קודש, אתם יודעים מה הייתה בכספת של רוטשילד? אני שמעתי שהיו הולכים במסדרונות, חדרים, והיו חצים ליהלומים שם, לדולרים שם, לפרנקים שם, לסטרלינגים שם, לזהב שם. היית ממש, זה ממש, היה מקום ענק. הולכים ברגל, מסדרון ומסדרון לפה ולפה, בחדרים גדולים, קטנים. היה מפוצץ. מה זה הכספת של רוטשילד? מה זה הכספת של שלמה המלך? רבותינו אמרו שכל הרצפה הייתה מזהב, הכל זהב. חלונות, יהלומים, אבנים של יהלומים. איך היה נראה? מה זה היו הצורות? אוצרות של שלמה המלך. שלמה המלך עניין של שלמות, שלמה, ככה אמרו רבותינו. שלמה שלמות. היה שלום בזמן שלו, היה לו עושר גדול מאוד מאוד, הקדוש ברוך הוא בירך אותו בחוכמה. הכל היה לשלמה המלך. וזה האוצרות של שלמה המלך. כל מלך היה לו אוצרות, היה לו כספות. מה יש בכספת של בורא עולם, ריבונו של עולם? מה יש בכספת של הקדוש ברוך הוא? הדבר הכי יקר לפני בורא עולם, שבת קודש. פתח את הכספת, מה תיקח? מה תראה שם? שבת. כל העולם הבא שבת. כל החיות, כל העושר, כל היוקר, הכל זה שבת קודש. למה הדבר דומה? תשמעו פלא פלאות מה אומרים רבותינו. למה הדבר דומה? חסיד אחד בבית, אשתו בעבודה, הוא בבית לבד, דפיקות בדלת. פותח את הדלת. דופק בדלת, החסיד הזה בבית, אחר כך נשמע, זה בסדר, שליטה. החסיד בבית, מתארגן ככה לכבוד שבת קודש, דופק לו, אני בדלת, אומר לו צדקה, אפשר צדקה? החסיד הזה בודק בכיסים, לא מוצא כלום, הולך למגירה של אשתו, מוציא טבעת יהלום, נותן אותה לעני. העני שמח, אומר לו תודה רבה שיהיה לי לעשות שבת, קצת ככה חמין, קצת איזה אבטיח לעונג שבת, בקבוק יין, איזה חתיכת בשר לעבודתו יתברך. אמר לו תודה רבה, יצא, אני הלך. איך שזה יוצא, נכנסה אשתו. אמר לה אשתי, אל תדאגי, שלא תדאגי, לקחתי ממך טבעת יהלום, נתתי אותה לעני. היא אומרת לו, מה? טבעת יהלום, הלכה למגירה, הסתכלה, אומרת לו, זה הירושה. זה מה שאספת וכו' וכו', טבעת מאוד יקרה, מה עשית? טבעת יהלום, לתת אותה לעני? אמר לה, מה, טבעת כל כך יקרה? אמרה לו, כן. מה הראו עם המגפיים? שם התחיל לרוץ, רואה את העני מרחוק, רודף אחריו. רץ, העני מסתכל אחורה, רואה אותו רץ, מתחיל גם לברוח. עזוב אותי נתת לי, עזוב אותי נתת לי. זה שלי, זה שלי. השתבח הבורא בכל העולמות. אומר לו, תעצור, אומר לו, לא נתת לי, זה שלי. תפס אותו. והם ככה נושמים אחד עם השני. תעצור, אמרתי לך תעצור, למה אתה לא עוצר? לא נתת לי, והוא תופס אותה ככה, מחביא אותה. אומר לו, תשמע נשמה טהורה, אתה עני מרוד, אתה לא מבין באבן יהלום, אתה אין לך הרבה שכל להבין כמה הטבעת הזאת שווה. אני לא באתי לקחת לך את הטבעת, באתי להסביר לך שלא תמכור את הטבעת באיזה פחית קולה ומנה פלאפל. אתה כבר לא עני נשמה, הטבעת הזאת שווה $20,000. אתה כבר לא עני יותר, תיזהר שלא תמכור אותה באיזה מנה פלאפל ופחית קולה. שמח העני, העיר את עיניו והלך בשמחה. אותו דבר אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, יש לי שבת, לך ותן להם אותה, אבל עם ישראל הם עניים בשכל, הם לא יודעים מה זה ערך של שבת, הם מאבדים אותה באיזה משחק כדורגל, לא כדורגל, כדורגל בר מינן, באיזה טלזבל, באינטרזבל, אני יודע מה, אינטרנט, אמרנו אינטרנט גימטריה 319, סרטן גימטריה 319, צריך לברוח מהאינטרנט. מי שיש לו דברים חשובים יעשה שם, יחתוך את כל הנגע הצרת, את כל הדברים הלא טובים, כל הפריצות שבאינטרנט, רחמנא ליצלן. אבל יש גם דברים טובים. יש גם דברים טובים.